הכירו את בית החינוך יצחק נבון. בית החינוך יצחק נבון מוביל פדגוגיה ייחודית המתבססת על למידה רגשית חברתית, חופש הבחירה ותוכניות אישיות. בית החינוך יצחק נבון הוקם בשנת 2020. בבית החינוך 17 כיתות אם, 462 תלמידים, 30 אנשי צוות. זכיתי להקים את בית החינוך יצחק נבון, ובשנת הלימודים הבאה נזכה לסגור מחזור של 7 שנות לימוד. בית החינוך יצחק נבון מציע לתלמידיו אווירה משפחתית וחמה המעודדת את התלמידים לקחת חלק פעיל בפעילויות שונות. תחושת השייכות החזקה בבית החינוך מסייעת לתלמידים להתפתח ולצמוח. בבית החינוך יצחק נבון האווירה היא אווירה משפחתית. הילדים מגיעים בשמחה ובאהבה לבית החינוך. המרחבים הפיזיים שבהם מתרחשת הלמידה בבית החינוך מודולריים, גמישים ומותאמים לצורכי התלמידים. העיצוב הפיזי נועד לשרת את הפדגוגיה ומותאם לתיאוריות החינוכיות. אנו מאפשרים לתלמידינו למידה אחרת במגוון מרחבי הלמידה הפרוסים ברחבי בית החינוך. הילד יכול להתאים לעצמו מגוון מנחי למידה שונים בעמידה, שכיבה וישיבה. בבית החינוך יצחק נבון שמים דגש על חשיבות הבחירה. זה בא לידי ביטוי במערכת שעות גמישה המאפשרת לתלמידים בחירה במגוון תחומים. במסגרת המערכת אנו מאפשרים לתלמיד 30% בחירה בתחומי הלימוד המעניינים אותו, כך שהתלמיד הוא במרכז ובית החינוך נבון הוא הבית. התלמידים יכולים למצוא להם מקום, להרגיש ביטחון להתבטא וללמוד על עצמם. כל זה קורה בזכות צוות מורים מקצועי ומסור אשר מסייע ומלווה את התלמידים לאורך הדרך.